רק בשנה האחרונה סיכלנו יחד עם שותפינו בקהילת הביטחון הישראלית ושותפינו בכל העולם 27 פיגועי טרור שתוכננו להתבצע כנגד יהודים או ישראלים בכל רחבי העולם. אני מדבר על חוליות שנתפסו, אני מדבר שאמל"ח נתפס יחד עם החוליות האלו, אני מדבר על כך שהיה כוונה והיה יעד ברור לפעילות של החוליות האלו. אני מדבר על כל העולם, אירופה ואפריקה והמזרח הרחוק ודרום אמריקה. כל זה אנחנו יודעים היום, בהנחיה, בהכוונה ובפעולה איראנית. אני אומר מעל במה זו שפגיעה בישראלי או ביהודי בכל דרך, ואני חוזר בכל דרך, על ידי פרוקסי או על ידי איראני או על ידי אמל"ח איראני שיוחדר לישראל, תוביל לפעילות מול האיראנים ששיגרו את הטרוריסטים וגם אל מול מקבלי ההחלטות מהמבצע ועד לדרג ההחלטות הגבוה ביותר, ואני מתכוון לכך. מחירים אלו יגבו בדיוק רב, בעומק איראן, גם בלב טהרן.